בוקר טוב. ברוכים הבאים לכיתת האומנים פרופסור אמיר אלדן, שמגיע אלינו מאוניברסיטת מישיגן, ומכבד אותנו היום ביום שיעורים. לא נשכח גם ביום זה, כשאנחנו מנסים לעשות דברים כשבשגרה, לכבוד לחזרתם של כל 133 החטופים והחטופות, ולהשתתף ביגונן של המשפחות הנרצחים והנופלים. כיתת האומן תהיה מחולקת ליום שיעורים לצ'לו, שיעור לאנסמבל עם זמרת סופרן וסדנת קצב. אנחנו נתחיל עם איתמר מלר, בן 12, שינגן שלושה פרקים מתוך סונטה של מרצ'לו. תודה רבה. קצת על איזה שני משפטים בסוף, אם לא אכפת לך, נתחיל מ... החלק האחרון... מוציא מהצ'לו צליל מאוד, אתה מלטף אותו. Okay. אבל זה לא תמיד מתחיל מהרגע הראשון. זה לוקח לך כמה שניות ואז פתאום זה נורא יפה. יותר לאט ממך. למה? מה הסיבה? כי אין לי סבלנות. אני לא אוהב להתאמן הרבה שעות. אז בגלל זה אני חייב שכל דקה שאני מתאמן תהיה מנוצלת הכי טוב שאפשר. כי אני לא, יש אנשים שמתאמנים 7 שעות ביום. אני לא מסוגל. 5 שעות זה גם קשה, אבל אם יש לכם שעה, אפילו חצי שעה, אפילו 20 דקות, אם זה יום שיש המון דברים, נורא עסוקים בזה, אז ב-20 דקות האלה, בחצי שעה, לא משנה, שעה, כל דקה, כל שנייה צריכה להיות מנוצלת הכי טוב שאפשר. באיזה נקודות אני טעיתי ואיזה קטסטרופה זאת הייתה, כן? ואני חושב שזה נורא נורא חשוב גם לחשוב, רגע, בעצם היו פה גם המון המון דברים טובים,
אני חושב שזה מאוד חשוב קודם כל להתחיל עם הדברים הטובים ולהבין שבעצם זה לא היה קטסטרופה, לא היו שום תאונות. ככה את סופרת שש מיניות? כאילו, אני סופרת על שתיים בעיקרון, אבל בכל אחד, אחד, שתיים, שתיים. נכון, אבל שש מיניות את לגמרי צודקת. שש מיניות זה שתיים. זה שלוש ועוד שלוש, אבל סופרים אחד, שתיים. אחד. אבל מה שקורה... זה נהפך לקצת אותו דבר כל הזמן. אז בואי נחשוב מה צריך לעשות עם הקשת, ניהול הקשת מבחינה של איך אנחנו שולטים בה מבחינת האורך ככה שזה יעזור לנו בפרזה. Thank you.
מצוין, אבל אני קצת מבולבל. אני מרגיש שאתם נגעי... קצת רציטטיבו. זאת הייתה החלטה שלך, דאונביטס. אז... בעל פה, אבל עכשיו תתני לנו להרגיש את זה, שאת באמת מנגנת את זה בעל פה. עכשיו? הרבה יותר משוחרר. אז כי הקשת לא עמדה נגדך, אלא היא עזרה לך. עכשיו תעשי את אותו דבר עם הקשתות שאת רוצה. הרבה יותר טוב, אבל זה עדיין לא מרגיש משוחרר כמו שקודם.
אוקיי, מעולה. עכשיו תמשיכי.
מבלבל, אז תובילו את כל מי שיש להם את ה... את הסולם. כי ברגע שמתחילים לחכות, אז כל אחד מחכה לשני ואז מתארך ומתארך. אז בואו נשמור את המתח ונלך כולם קצת קדימה. Yeah.